השיר הזה גורם להרבה מהקהל לרתוע ולהירתע, אבל הוא נמצא בתוך השירה, בתוך מקום שהוא לא פוגע לאף אחד. נמצא בתוך מקום שאתה יכול לשחק עם המסכות ולפרק אותן. אז תקשיבו לו ותיקחו אותו במקום של ההתחפשות. אין פה שום מקום מהותני של מישהו שהוא באמת הבן אדם שאני מדבר עליו. ולאחר כל ההתנצלויות, מה שרציתי להתחיל היום את ערב שירה וכתבתי בטוויטר, אבל התחלתי עם דברים אחרים. אוקיי, נוסע ברכבת מלאה ארוחות. נוסע ברכבת מלאה ארוחות. קקטוסים של כפרים נטושים, ואני מאוהב באדמה עיראקית, בגדדית, קורדית, חולת עין. חבר שלנו עזב אותנו, הוא משתעשע עם תודעות אשכנזיות, עדיין מחפש להיטמע, איזה טמע, הם לעולם לא יקבלו אותו למוזיאון השעבה בגן הזיכרון, שלא זיכרון ולא עמיית, חתיכת קליפת פומלה היבשה שחושבת שהיא אקדמיה, אבל היא נטושה, מזמן ברחו ממנה מנהיגי ההגנה על ההון של הזהות האירופית, הלא שכנה. אשכנזים בתודעות של מוזוודה עזבו על מטוס גלי צהל, וברקע הייתה מוזיקת דתית שסוף סוף שמחה לומר את שם הקדוש ברוך הוא, אלאו אכבר, בשכונה. נשארו רק אלו שאהבו את סרטי קומדיה עצובה של צ'רלי בוזקלו, צ'פלין, אבו סננה, אריסטופנס, מרמאללה. היא חיכתה לי בשמלת קלה, והבנתי שהעיראקית כחולת העין כבר לא שלי. ניגשתי לפלסטין וויתרתי על האגו.